זה לעלות לך לראש. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לישון בלי כוונה. פותחים לך דלתות כולם, ומדברים בנימוס. אתה יושב ומצטלם ממש מו סמל הצלחה. אתה חושב שהעולם מונח כאן בכיסך. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בלי כוונה.
מתי עשית משהו בשביל מישהו? עשית משהו בשביל מישהו? עשית משהו בשביל מישהו? מתי עשית משהו בשביל מישהו?